להציג אותם, זה בדרך כלל. כן, עכשיו, אבל זה תמיד אותו, אותו מבנה, אותו סטרקצ'ר, אותו צורת הצגה, אותו קו חשיבה, אותו רעיון, אותו לוגיקה, אותו ניסוחים, אותו... זה כמו, את אותו מבנה, רק אתה מחליף את הצורות. עכשיו, שאתה נגיד קורא ספר של, או שנגיד, או של איזה... הספר היחיד בעולם שאני רואה בו את עצמי, זה בספר של רבי נחמן. עכשיו, עד כדי כך, תראה, יש פה שתי חוויות מציאות. כאילו, ינקת כאילו ממנו והגעת עם... הוא גירה אותך, ואתה הייתה להגיע. תתרכז, תקשיב. בפרספקטיבה אחת, כשאני מסתכל עליך, אני אומר, הנה אני. תחשוב, שאתה מסתכל עליך, הנה אני. מסתכל על הקיר, הנה אני, הנה אני, הנה אני. אוקיי, זה פרספקטיבה אחת. עכשיו, בפרספקטיבה של הנפרדות, זה אני, זה לא אני. אבל היחיד בעולם שכשאני מסתכל עליו, אני אומר, זה אני, זה רבי נחמן. רבי נחמן גם מבטיח, מי שיציית אותו, יהיה כמוני ממש. ממש, אותו אחד, אותו דבר. עכשיו, היחיד, הספר היחיד בעולם, שאני אומר לך, מה שכתוב שם, בעיניים עצומות, אני אומר לך, עשה אחריו, זה רבי נחמן. כל שאר הספרים, אני אומר לך, אתה צריך לבדוק, לראות. אתה מבין עכשיו, אבל הוא כתב דברים אחרים, הוא גם לפעמים כתב, הוא גם כתב גם דברים הפוכים לפעמים. בסדר. אבל בעיניך הם נראים הפוכים, בעיניי זה אותו דבר. איך אני בכלל הגעתי לכאילו ששמעתי את השם רבי נחמן, שלי זה היה עוד איזה רב, כי כמובן לא מעניין אותי. ואחד הספרים של ראש שאומר שרבי נחמן זה אחד היהודים היחידים שהגיעו לכביכול יערה. אבל גם רבי נחמן אמר את זה על משה רבנו, אז בגלל זה אתה מעריך את משה רבנו? לא, אני סתם... לא, אבל אתה מבין? תקשיב, אם אתה מעריך את רבי נחמן, אני מעריך את רבי נחמן, אתה מעריך אותי, אז אתה מעריך את רבי נחמן. אבל רבי נחמן בספר, נניח, רבי נחמן בספר כתב שמשה רבנו היה הכי חכם. אז בגלל זה אתה צריך להעריך את משה רבנו? לא, כי השאלה למה הוא התכוון, מה הוא רצה להגיד, אתה מבין? לפי ההקשר. מה שאני בעצם בא להגיד, שבסוף התהליך אתה מגיע לכמו מראה. אם שאתה מסתכל במראה, איך אתה יודע אם זה אתה או לא אתה? אם אתה רואה את עצמך, אז אתה אומר, זה אני. זהו. אם עכשיו הוא ידבר, וכל מה שהוא מדבר אני מסכים איתו, אז זה אני, זה אותו שכל. אבל אם הוא מדבר דברים, הוא פתאום מתחיל לסבך. עכשיו, יכול להיות שהוא מסבך קצת, אבל אם הוא בעקביות, עושה טעויות לוגיות, אז זה לא אני. זה הדרך שלי לדעת, בפרספקטיבה שלי, מישהו מבין כמוני. מבחינתי, אל תקרא לזה הגיע. מבחינתי, מבין כמוני. אם כשאני שומע אותו, אני לא מסוגל להבדיל, אני אומר, רגע, זה אני אמרתי את זה, הוא אמר את זה, מי אמר את זה? אני רוצה קודם לשאול שאלה. קודם כל, מה זה מואר, דבר ראשון? זה אחד, קודם כל, מה זה המושג הזה מואר? אז אני אסביר לך מה זה מואר. מואר זה מלשון אור. כן. אם יש בעולם חושך ואור, אז עשו בדימוי שמי שמבין הכל זה נקרא אור. איך החליטו? מה זה מואר? עכשיו, כל אחד מחליט מה זה בעיניו אור. יש אחד שמבחינתו לראות את אלוהים זה נקרא אור, אבל מה זה אלוהים? לא. יש אחד שמבחינתו, אם נגידו... זה מואר, שזה אדם מואר. אבל מואר זה ביחס למה? שהוא משתחרר, כאילו, ההזדהות. אבל זה בעיני אדם חשוך. בן אדם שהוא לא מזדהה עם שום דבר, הוא בחושך חי. הוא מצומצם. תבין? השאלה, מה אתה מגדיר אור? יש מושג שנקרא אדם מואר. נכון. אדם שישתחרר. כל אחד מסביר אותו אחרת. לא, רגע, ישתחרר ממה? ישתחרר מהסבל, אבל מי אמר שזה טוב? אולי זה משהו לא טוב. שנייה, זה לא עניין. אני לא יודע להגיד, כי כל אחד אומר משהו אחר מה זה. אם אי פעם אני אגיע, אז אני אדע. אם אני לא אדע, אז אני רק יכול... לנחש בערך מה זה אלוהים, אז אני בערך יודע מה זה. היום אני יותר יודע. מה השאלה? אוקיי, אז מה אתה בלבד? אני שואל אותך מה זה, וואר, כאילו. לא מה אומרים, מה אתה אומר? בוא ניתן לכם רעיון בעניין, בסדר? מה זה מואר? מואר זה מלשון אור. עכשיו, מה האור עושה? מאיר. עכשיו, מי שמסוגל להאיר, הוא מואר. זה הכל. אבל השאלה היא, כשהוא מאיר, מאיפה הוא מאיר? כי אם נגיד אתה הולך לרבי, אז הוא מאיר. הוא נותן הרבה אור, אבל זה לא אור שלו. הוא מצטט לך ואומר לך, וזה אמר, וזה אמר, וזה אמר. הוא כמו חלון. דרכו יכול להאיר. קודם זה בדימוי של רבי נחמן, שהוא אומר שיש אחד שזה חלון, ויש אחד שהוא השמש בעצמו. יש אחד שהוא מאיר, אבל הוא מצטט, אבל הוא כאילו, הוא... בתוכו זה לא שלו. הוא מאיר לך, פה כתוב ככה, פה כתוב ככה, פה כתוב ככה, פה התיאוריה הזאת אומרת ככה, ואתה לך מלא הערות, אבל זה לא שלו. הוא רק צינור.
אבל יש אחד שאומר לך מתוכו. אומר לך ככה זה. מהחוויה שלא הוא מסבר לך. אז אני מרגיש שאני בא וקורא ורומן. באיזשהו מקום, כן, אני מקבל רעיונות, אבל זה רעיון שלא שלי. אז למה לא עדיף לי כאילו לעשות ככה? להתחיל להתעסק עם עצמי. אתה מקבל רעיונות, רגע, רגע, זאת שאלה אחרת, זאת שאלה אחרת. אז אולי כן, אולי לא. ואז זה עדיף, אם היית הולך לעשות את זה עכשיו 20 שעות רצוף. ואז מה? ואז... למה? אבל אני אסביר לך למה. לדוגמה שאני הפכתי להיות סתם דוגמה, לדוגמה שאני הפכתי להיות סוכן ביטוח ואיש מכירות, לא ידעתי מה עושים. הפכתי בדלת ועשיתי. וניסיתי כל פעם משהו חדש. בגלל זה גם הייתי הכי טוב, הייתי שלוש פעמים מספר אחד בארץ. שנייה. עכשיו שאלו אותי למה. כי לא היית מקובל. לא, כי היו אנשים נראים יותר.